חלק 2. יאללה, בוא נמשיך. אבל אי אפשר. יש פה ספסל. ספסל קלוע. הנה, יש פה מים. יאללה, בוא נשפוך אותם. לא. לא. זה. יאללה, בוא נמשיך. יש פה את זה, גדרות. יש פה עגלות ותנור. עכשיו אנחנו חוזרים. כי אי אפשר יותר ללכת. מי רוצה להיות בחלק 2? אני. שלום, אני עוד פעם חבר של אילי. עוד פעם, כאילו לא היית חבר שלי. אז כלום. זה כבד נעלה, מה אתה רוצה? זה כבד נעלה? זה כבד. אם אני מצלם אותך זה לא עושה כלום. אתה יודע. טוב, יאללה, בוא נמשיך. יאללה, עידן, בוא נמשיך. בוא נמשיך. תסתכלו. בתחת פה שיש פה בריכה. יש פה דלי. פעם נפל לי לפה הטלפון. הטלפון הקודם שלי נפל לפה ומת. וגם הפלתי אותו מקומת 12 כי הוא היה חרא. כי ירדתי הארנה. תסתכלו, פה יש את משהו כזה. תסתכלו מה יש פה. טה-טה-טה-טה-טה-טה. יאללה, בואו. חצי קד. בריכת ברווזים. רוצה שיראו אותך? לא. טוב. מה שאתה אומר. לא, זה התלבשות. תסתכלו מה יש פה, מגלשה. זה לא מגלשה. זה מגלשה לנמלים. תסתכלו, הנה, בוא נמשיך. פה, אין פה דגים, אבל זה עם דגים. היה פה דגים פעם, תסביר שהיה פה דגים פעם. היה פה דגים פעם, צילמתי סרטון שהיה פה דג מת. הנה הדג הינשוף. איפה? הנה דג ינשוף. איפה? זה סקיס. חשבתי שזה דג. חשבתי שזה... הנה אבנים בתוך הבריכה. פעם היה פה דג אחד. בוא ציפור שאוכלת דגים. וכאילו אכלה את כל הדגים. לא, חשבתי ש... יאללה, בוא. אחד שאוכלת דגים ואכלה את כל הדגים. עידן. חשבתי ש... זה דג גדול. לא ששקית תהיה דג. לא, חשבתי שזה דג גדול. זה אוכל את כל הדגים באדם. בואו נצלם אותם. כן, הם הראשונים. זיכרונה לברכה. אנחנו תסתיינו לך במזבלה. תסתכלו, עוד מעט נגמר הסרטון. תסתכלו, הנה אישה. בוא תצלם מה כתוב פה.